תודה עמוס על ההקדמה. בוקר טוב גבירותיי ורבותיי. בוקר טוב קודם כל למשלחת של המכון ללימודי המזרח של האקדמיה שהגיע, ואצלנו אומרים תמיד למרות המצב. בוקר טוב לשגריר, שגריר רוסיה בישראל, השגריר סרגי יעקובלב, לאנשי המכון למחקרי ביטחון לאומי בראשות אלוף במילואים עמוס ידלין, חוקרי המכון, קהל נכבד. קודם כל אני רוצה להתנצל על השפה, שאני אינני יודע רוסית, משום שזה לא פעם ראשונה שאני מצטער על זה, כי כשהוריי רצו שאני לא אבין מה הם מדברים, הם דיברו ביניהם רוסית. זה התחיל עם יידיש, התחלתי להבין, הם עברו לרוסית. אז זה לא פעם ראשונה שאני מצטער. אני גם מתנצל על זה שלא אוכל להישאר לשארית המושב ולשאר היום, כי אני בטוח שיהיה יום מהנה ובעיקר פורה, לנוכח הדוברים, לנוכח הנושאים. הנושא החשוב מבחינתנו הוא יחסי רוסיה-ישראל ותפקידה של רוסיה במזרח התיכון. וכפי שעמוס ציין, רוסיה היא מעצמה עולמית, כך אנחנו רואים אותה, ולשמחתנו כוננו יחסים דיפלומטיים בין רוסיה-ישראל לפני 22 שנה, יחסים שהביאו לרווחים רבים לשתי המדינות, ממצב שבו בתקופת ברית המועצות, תקופת המלחמה הקרה, טייסים ישראלים נאלצו להילחם נגד טייסים סובייטים בשירות מדינות ערב, או שמטוסיהם נפגעו עם מערכות הגנה אוויריות סובייטיות שאף הופעלו על ידי צוותים סובייטיים במלחמות למיניהן. היחסים ב-22 השנים האחרונות פורחים ומתחזקים. אנשים מסוימים בכלל, רוסיה וישראל מרוויחות רבות מיחסים אלה. תנאים היחסים הדיפלומטיים כמובן הביאו עלייה שתרומתה לכל תחומי החיים בארץ ניכרת, במדע, בתעשייה, ברפואה, בתרבות, בביטחון ועוד. הסחר בין רוסיה לישראל הגיע בשנה האחרונה ל-2.7 מיליארד דולר בשנה, וזה עולה על הסחר בין רוסיה לבין כל מדינה מזרח תיכונית אחרת. בין מדינותינו הסכמי שיתוף פעולה בתחומים רבים, ואני שמח גם על ההסכם בין שני המכונים שנחתם היום. התיירות בין שתי המדינות פורחת, בעיקר מאז ביטול הצורך באשרות בשתי המדינות, ועוד ועוד. אך אנחנו מוצאים את עצמנו גם חלוקים בסוגיות שונות, בעיקר באשר למדיניות מול אתגרי המזרח התיכון. המזרח התיכון, אנחנו קוראים לו פה בישראל שכונה קשה. איננו מכיר תקופות ארוכות של יציבות. הצלחת המהפכה האיראנית, כפי שאנחנו רואים את זה, פברואר 1979, הביאה לעליית גל האסלאם הפוליטי, הרדיקלי, הג'יהאדיסטי, איך שלא נקרא לו. לא במקרה אל-קאידה נוצר בשנות ה-80, אחרי הצלחת המהפכה האיראנית. ודאי חיזבאללה בלבנון נוצר כתוצאה מהצלחת המהפכה האיראנית. וגם החמאס שעולה ומגיע עד כדי למשול בעזה, כפי שאנחנו רואים, עלייתו מתחילה לאחר הצלחת המהפכה האיראנית. העובדה שבאיראן תנועה שיעית במקרה הזה, אסלאמית, פונדמנטליסטית, ג'יהאדיסטית, מצליחה למעשה לייסד רפובליקה איסלאמית המנוהלת על פי החוק האיסלאמי השריעה, היה מקור השראה, עידוד, חיזוק לאותם גורמים להעז ולפרוץ קדימה. והאיסלאם הקיצוני מהווה לדעתנו היום איום על יציבות העולם, לא רק על המזרח התיכון, ובוודאי כולל איום על רוסיה. האסלאם הקיצוני חותר להגמוניה אזורית ועולמית וקורא תגר על הסדר העולמי. מנהיגי איראן אומרים את זה במפורש,
לכו לנאום נשיא איראן אחמדינג'אד מעל בימת האום בעצרת הכללית לאחרונה, הוא אומר את זה במפורש. וכשהוא קורא תגר על הסדר העולמי, הוא מדבר על הגמוניה האסלאמית, על פי שיטתו שיעית, יש לו ויכוח עם הסונים הווהאבים, יש לו ויכוח עם הסלפים, יש לו ויכוח עם האחים המוסלמים, כל אחד רוצה הגמוניה על פי דרכו האסלאמית, אבל העניין הוא שרבים מהם לא רק אומרים, אלא גם עושים. ולמעשה המשטר האיראני, כשמסתכלים על ההתנהלות שלו, מהצלחת המהפכה ב-1979 ועד היום, ועל סדר העדיפויות שלו, משקיע רבות כדי להביא לקעקוע הסדר העולמי הנוכחי, על ידי מעורבות, מבחינתנו שלילית, למעשה בכל סכסוך אפשרי באזור ומעבר לו. מסתכלים סביב על המזרח התיכון של היום, אפשר לראות את טביעות האצבעות האיראניות, למשל באפגניסטן. תמיכה בגורמים מסוימים, לא כולם, התמיכה בגורמים מסוימים באפגניסטן, כדי לא לאפשר אפגניסטן יציבה. בוודאי לא אפגניסטן פרו-מערבית יציבה. ותמיכה זה כסף, למרות המצב הכלכלי הקשה באיראן, זה נשק, זה אימונים וידע של טרור. וזה המצב בעיראק. בעיקר תמיכה בשיעים, אבל גם תמיכה בגורמים סונים קיצוניים, כדי לא לאפשר עיראק יציבה. ואם כבר עיראק, שתהיה עם השפעה איראנית. הקשר בין ראש ממשלת עיראק אל מליקי והמשטר האיראני גלוי לכל עין. וכדי לא לאפשר עיראק יציבה, אז צריך לעזור גם לשיעים להרוג את הסונים וגם לסונים להרוג את השיעים. אם יש כוחות קואליציה, אדרבה, כוחות ביטחון עיראקים, העיקר שעיראק לא תהיה יציבה, כי עיראק יציבה מאיימת על אינטרסים איראניים. וזה נכון בבחריין, בתמיכה ברוב השיעי נגד המשטר הסוני, משטר המיעוט הסוני, וזה נכון בתימן, תמיכה במיעוט החותי השיעי נגד המשטר הסוני, וזה נכון במלחמת האזרחים בסוריה, בתמיכה בבשאר אל-אסד כנגד האופוזיציה, בוודאי בחיזבאללה כבר שנים, למעשה לחיזבאללה אין זכות קיום, בלי התמיכה האיראנית המסיבית. שוב, כסף, נשק, ידע של טרור ואימונים, וגם סיוע כלכלי כמובן. והיום זה נכון ברצועת עזה, שהאיראנים מבריחים לשם נשק מאיראן דרך סודן, מצרים לרצועת עזה, אילולא הסיוע האיראני, לא היו נורים פאג'רים על אזרחינו. אילולא הסיוע האיראני, לא היו אלפי גרדים שיורים עדיין על אזרחינו. ולכן זה משטר שלא רק אומר, אלא עושה, ובסדר העדיפויות שלו, למרות המצב הכלכלי הקשה באיראן, מוכן להשקיע במקומות הללו על חשבון הכלכלה האיראנית. לכן, ממשלת ישראל רואה בעדיפות ראשונה מניעת נשק בלתי קונבנציונלי, קרי גרעיני, מהמשטר הלא קונבנציונלי באיראן. אנחנו ברכנו על הצטרפות רוסיה להחלטת מועצת הביטחון להטלת סנקציות על איראן לפני למעלה משנתיים. ברכנו בועדנו גם על ביטול עסקת מערכת ההגנה האווירית S-300, שהייתה אמורה להימחר לידי רוסיה למשטר האיראני. אנחנו מברכים על זה שכבר אין ויכוח של הפרויקט הגרעין האיראני, יש ממדים צבאיים, אליבא דה אפילו דוח סבא מנובמבר בשנה שעברה, אך עדיין הדרך ארוכה להשגת היעד, קרי מניעת יכולת גרעינית צבאית מאיראן. ואנחנו מאמינים שכדי להשיג יעד זה, הקהילה הבינלאומית צריכה להיות מאוחדת ונחושה, ועליה להפעיל לחץ על המשטר בטהרן, על ידי בידוד מדיני, סנקציות כלכליות חריפות, תמיכה מוסרית לפחות באופוזיציה באיראן, ואיום באופציה צבאית אמינה. ולא, המשטר האיראני ימשיך לחתור אל הפצצה, כפי שהוא עושה את זה כבר משנות ה-90, עם הדיאלוגים, עם השיחות, עם המגעים הדיפלומטיים, עם הלחצים, מצליח להתקדם עוד יום ועוד יום לעבר כמויות של אורניום מועשר, שיאפשרו לו בסופו של דבר לייצר נשק גרעיני. ומבחינתנו האתגר הזה מונח לפתחנו בעתיד הקרוב מאוד. עמדתנו ברורה, בדרך זו או אחרת
צריך למנוע מהמשטר האיראני יכולת גרעינית צבאית. עם תופעות אחרות של האסלאם הקיצוני במזרח התיכון אנחנו מתמודדים, שתי דוגמאות, לבנון ורצועת עזה. בלבנון ארגון חיזבאללה מאתגר את סמכות הממשלה הריבונית של לבנון, באותו מיליציה חמושה וארגון טרור, שאיננו כפוף להחלטות ממשלת לבנון, עם מעל 50,000 רקטות וטילים, כאשר הוא מחליט מתי לפתוח במלחמה כפי שהוא עשה ב-2006, או בכל מיני אירועים קודם לכן. למעשה, חיזבאללה משרת קודם כל אינטרסים של גורמים אחרים, ולא של העם הלבנוני, בראש ובראשונה של המשטר האיראני, וגם של המשטר הסורי. בדחיה בבירות, התמונה הגדולה היא של חמינאי, ולא של הנשיא סלימאן הלבנוני. כחלק מהלחץ על הארגון, הוא צריך להיות מוגדר כארגון טרור על ידי מדינות נוספות בעולם. מתנהלת כאלה המערכה הדיפלומטית חשובה, כי ברגע שעוד ועוד מדינות יגדירו אותו כארגון טרור, יש לזה הרבה משמעויות, הרבה השלכות, זה יכול לגרום לו להירתה ולהתחשב גם בזירה הבינלאומית. מעבר לוויכוח הפנימי המאוד אינטנסיבי שמתנהל בתקופה האחרונה בתוך לבנון, בפוליטיקה הפנימי-לבנונית, לגבי תפקידו של הארגון ואת מי הוא משרת. ולנוכח המצב בסוריה, יש בהחלט מקום לעליית כוחו של מחנה ה-14 במרץ, אל מחנה ה-8 במרץ, אבל גם פה דרוש מהקהילה הבינלאומית לחץ, פעילות דיפלומטית, שמחזקת את אלה שרוצים לשמור על הסדר העולמי, ושבהמשך בלבנון תהיה ממשלה ריבונית שאוחזת גם בנשק, ולא מאפשרים לאיראן לחתור תחת אושיות המדינה הריבונית הלבנונית על ידי הפעלת חיזבאללה כשליח, כפרוקסי, כשהם זקוקים לזה, כשהם צריכים את זה, על גבם של האינטרסים של הלבנונים. ואנחנו בהחלט מצפים מידידינו, כולל רוסיה, להיות שותפים ללחץ הבינלאומי הזה. ברצועת עזה המצב מסובך עוד יותר. ארגון החמאס זכה בבחירות לכאורה דמוקרטיות לפרלמנט, הבחירות לפרלמנט של הרשות הפלסטינית. אך לאחר זמן קצר חיסל את היריב הפוליטי, את הפתח, בהפיכה אלימה. וכמובן מיישם משטר לא דמוקרטי. ברצועה יש מיליציות חמושות, ויש ארגוני טרור נוספים מעבר לחמאס. ג'יהאד איסלאמי פלסטיני נתמך היום, לא רק היום, באופן ישיר על ידי איראן. הוא לא בהכרח משרת את האינטרסים של חמאס, הוא לא בהכרח משרת אפילו את האינטרס של הציר שנפתח כעת בין משטרים של אחים מוסלמים, אנחנו רואים כרגע את מצרים, טורקיה, קטר, פועלות מול החמאס ברצועת עזה, עם איזושהי שותפות אידיאולוגית, ואיראן בחצר האחורית שלנו, בחצר האחורית של מצרים, מפעילה את הג'יהאד האסלאמי. רקטות הפאג'ר שנורו, שהושמדו, רובן של הג'יהאד האסלאמי. לג'יהאד האסלאמי היו יותר רקטות פאג'ר מאשר לחמאס. כי החמאס, באיזשהו משבר מול איראן, לאחר מה שקרה בסוריה, חבר אל הציר הסוני, והג'יהאד האסלאמי נאמן לציר הסי, לאיראן, ובעצם אמור בתוך רצועת עזה לשרת את האינטרסים שלו. אז יש לנו פה ממשלה שהיא ממשלת טרור, תכף אדבר עליה, ממשלת חמאס, ובתוך האזור הזה, שאמור היה להיות אזור שנשלט על ידי חמאס, יש ג'יהאד איסלאמי פלסטיני שמייצג אינטרסים איראנים, יש גורמים סלאפים או גורמי טרור עולמי, ג'יהאד עולמי, שפועלים משם, כולל פיגוע קשה באזור כרם שלום, שבו גם נהרגו 16 חיילים מצרים. לכן המצב ברצועת עזה במציאות מורכבת כזאת, שבה יש כל כך הרבה גורמי אסלאם קיצוני שמתחרים ביניהם, בהחלט איננו מצביע על יציבות אפשרית בטווח הנראה לעין. ולאזור הזה, לרצועה,
הגיעו, זרמו אמצעי לחימה מאיראן דרך סודן ומלוב לאחר מה שקרה בלוב, וכל זה דרך טריטוריה מצרית. זה מהקצוות הרחוקים של מצרים, סודן, לוב, עובר את כל הטריטוריה המצרית, חוצה את תעלת סואץ במעברים ברורים, חוצה את מדבר סיני, 250 קילומטר, בצירים ברורים, ובסוף מגיע לקטע של 14 קילומטר, מה שנקרא ציר פילדלפי, הגבול בין מצרים לבין רצועת עזה. ושם זה עובר דרך המנהרות. בהחלט, זה נושא פתוח בינינו לבין המצרים, משום שאם היו פועלים כמו שצריך כדי למנוע את ההברחות הללו, אז לא יונורים לא פאג'רים ולא גרדים על אזרחי ישראל. מה שמסוגלים לייצר ברצועת עזה מסוגלים לייצר, אבל הנשק האפקטיבי שפוגע בנו בימים הללו, וקודם לכן, הוא נשק שהגיע דרך מצרים, בעיקר מאיראן וחלק מלוב. וברצועת עזה, מבחינתנו, יש ממשלת טרור. יכולים לקרוא לעצמם ממשלה, ראש ממשלה, שרים, רמטכ"ל, זו ממשלת טרור. כי מי שאחראי לירי רקטות בכוונה תחילה כנגד אוכלוסייה אזרחית, ומי שמשתמש באזרחיו כמגן אנושי, נחשב לטרוריסט, גם אם הוא נושא בתואר כזה או אחר. ולכן כל אחד מהם מבחינתנו דמו בראשו. לצערנו, ארגוני הטרור משתמשים גם בנשק מתוצרת רוסית. אחמד ג'אברי, זה שהוגדר בתואר רמטכ"ל חמאס, שנהרג בפעולת הסיכול הממוקד בתחילת מבצע עמוד ענן, היה אחראי באופן אישי לתקיפת אוטובוס תלמידים, אוטובוס להסעת תלמידים, אוטובוס צהוב, מי שמכיר את זה, באזור נחל עוז. והירי הזה בוצע באמצעות טיל נגד טנקים מתקדם מסוג קורנט, מתוצרת רוסיה. גם במלחמת לבנון השנייה נפגעו כלי רכב משוריינים שלנו במהלך המלחמה מטילים מסוג זה שהופעלו על ידי חיזבאללה. ככל הידוע לנו, וגם לאחר בירורים עם ממשלת רוסיה, הטילים האלה לא נמכרו על ידי רוסיה ישירות לחמאס או לחיזבאללה, אלא לסוריה ולאיראן. ומדינות האלו הועברו לארגוני הטרור. לכן דרשנו, ואנחנו דורשים, מכל מדינה המייצאת אמצעי לחימה, שלא למכור נשק ותחמושת למדינות התומכות בטרור, כמו סוריה ואיראן, ואני מקווה שכך יקרה גם בדיבורים, בשיחות בינינו לבין ממשלת רוסיה. אין ספק שהמזרח התיכון עובר בשנתיים האחרונות טלטלה בקנה מידה היסטורי. זה שילוב של משבר כלכלי חברתי, גם עולמי שמקרין על הכלכלות שלהם. בתוניסיה זה מתחיל מבעיה כלכלית חברתית, במצרים זה מתחיל בכלכלה ובעיה כלכלית חברתית, כמצאת להצטת המהפכות. אבל אין ספק שהרקע הוא רקע עמוק של תסכול, שנובע מהתעוררות של עמים, ובעיקר דור צעיר, שהתרגל לחיות תחת משטר עריץ, משטרים דיקטטוריים, שהוא כבר חשוף אל העולם החיצון, דרך אמצעי התקשורת, המדיה, שמאפשרים לו בעצם לקבל מידע שלא רק המשטר רוצה שהוא ישמע או יקרא. והמהפכות האלה סביבנו, למעשה, בתוניסיה, במצרים, בלוב, בתימן, בסוריה כעת, מלחמת האזרחים ועוד היד נטויה, הביאו לנפילת משטרים דיקטטוריים. המצב הזה בהחלט מביא לאזור אי-יציבות. אי-יציבות פנימית קודם כל, מלחמות פנימיות. לוב שלאחר הסתלקותו של מואר קדאפי, היא לוב של מלחמה שבטית, של מאבקים שבטיים. עיראק, עוד מהסתלקותו של סדאם חוסיין,
פתאום מתגלעים הסכסוכים הפנימיים, שיעים נגד סונים, קורדים שחותרים לעצמאות. מלחמת האזרחים בסוריה, בין האלאווים כמיעוט אבל שולט, הסונים, הקורדים שקוראים לאוטונומיה, אחרים יושבים על הגדר, כן מעורבים, לא מעורבים, כרגע הצ'רקסים ברמת הגולן סובלים מזה, הדרוזים, הנוצרים וכו'. לבנון כבר שנים, מאבקים הדתיים, שיעים, סונים, נוצרים, דרוזים. כל זה, כשמתמוטטים המשטרים הדיקטטוריים, הולך ופורץ כלפי חוץ. אחד הדברים שקרו כתוצאה מהטלטלה הזאת, זה עליית כוחם של הגורמים האסלאמיים. כי למרות שהמהפכה במצרים מתחילה דרך, נקרא להם, גורמים צעירים ליברליים, כיכר תחריר, מי שחוטף את המהפכה זה מי שמגיע לרגע הזה מאורגן פוליטית, ומי שמרגיע מאורגן פוליטית, אלה הגורמים האסלאמיים, במצרים בעיקר אחים המוסלמים, אבל גם לסלפים, שזוכים בבחירות לפרלמנט בלמעלה מ-20% מהקולות. והאי היציבות הזאת מביאה להיווצרות אזורים נוספים במזרח התיכון שאינם נשלטים על ידי ממשלות ריבוניות. ואזורים אלה הם גן עדן לטרור. זה המצב בעיראק תקופה ארוכה, זה המצב בתימן של היום, זה המצב בלוב של היום, זה המצב בחצי האי סיני שמאתגר אותנו, זה המצב בלבנון כבר שנים ארוכות, לאחרונה בסוריה, הנמצאת בעיצומה של מלחמת האזרחים, ולמעשה אנחנו רואים, וכמובן רצועת עזה, שמיד עוד ארחיב לגביה, למעשה אנחנו רואים לנגד עינינו את התמוטטות תפיסת מדינות הלאום, שהונחלה לדעתי באופן מלאכותי על המזרח התיכון השבטי, העדתי, לפני 90 שנה, הסכמי סייקס-פיקו שלאחר מלחמת העולם הראשונה, ובתקופה הפוסט-קולוניאלית שלאחר מלחמת העולם השנייה, שהן תוצאה לדעתי ההנחלת התפיסה הזאת, התפיסת מדינת הלאום, שהצליחה כמעט באופן מלא באירופה, לא באופן מלא, ראו יוגוסלביה של שנות ה-90, גם שם זה התפרץ מתישהו, העניין הדתי. בוודאי לא מתאימה כנראה, כפי שזה עולה כעת, למזרח תיכון שבטי והדתי. ואני חושב שעלינו ללמוד מהכישלון הזה. וכשמנתחים את הכישלון הזה, מגלים שלפני 90 שנה, כן, יש תיאור של וינסטון צ'רצ'יל כשר המושבות הבריטי, יושב על מרפסת בלונדון, ומסרטט את מפת המזרח התיכון החדשה, ומחלק את השטח למדינות לאום, יוצר את עיראק ואת ערב הסעודית ואת הממלכה האשמית. גם אנחנו כבית לאומי, יהודי כמובן, וכן הלאה וכן הלאה, זה יחזיק מעמד 90 שנה אצלם בעיקר תחת משטרים דיקטטוריים, וזה מתמוטט לנגד עינינו. כששואלים מה הזהות הלאומית של חיזבאללה למשל, אז הוא קודם כל אומר, אני שיעי. אחר כך הוא אומר, אני לבנוני. אחר כך הוא אומר, אני ערבי. אחר כך הוא אומר, אני ג'יהאדיסטי. אחר כך הוא אומר, אני פרו-סורי ופרו-איראני. כששאלו יהודי תפיסת מדינת לאום, אז הדת והלאום והעם וסולם הערכים, הציביליזציה התרבותית, היינו אך, לדעתי, סוד ההישרדות שלנו במשך 4,000 שנה. וכשזה מצליח באירופה, אחרי הסכמי וסטפליה של סוף המאה ה-17, והנחלה של מדינות, הקמת מדינות מחצרות פאודליים, מלכויות, נסיכויות, גרמניה, צרפת וכו', מישהו חשב שזה יעבוד במזרח התיכון. צריך ללמוד מהכישלון הזה, כי אני חושב שמאחריו יש טעויות תפיסתיות עמוקות. חלק מזה נובע מבורות. כי לסמן את גבולות ירדן, ערב הסעודית, תוך כדי חיתוך של שבטים, יש כאלה שאומרים שהבליטות בקו הישר של הגבול נובעות מזה שהאצבעות של וינסטון צ'רצ'יל היו בדיוק במקום הזה בסרגל. וחלק מזה מנאיביות. והכי חמור, פטרוניזם. מנהיגים במערב שחושבים שהם יודעים מה טוב לאחרים, מה טוב לאנשי המזרח התיכון.
ולדעתי אנחנו הולכים עכשיו לכישלון קולוסלי נוסף כתוצאה מהטעויות התפיסתיות האלה שאני עוד יכול להרחיב ולהעמיק בהן על התפיסה הפטרוניסטית המערבית והחשביסטית המערבית, אין לנו זמן לפתח. והכישלון הבא נזרע כבר בדמוקרטיזציה על ידי בחירות. ואנחנו איננו מתנגדים לדמוקרטיזציה, להפך. הלוואי והיו דמוקרטיות סביבנו, הלוואי. אבל לחשוב שניתן להשיג דמוקרטיזציה על ידי בחירות, זאת תקלה גדולה. אם ניתן בכלל, על פי דרכם, אי אפשר לכפות עליהם, כי אחרת שוב אנחנו נמצא את עצמנו פטרוניסטים. ועל ידי זה שהם יבינו שזה כדאי, יאמצו את זה, ומתנהל מאבק, מאבק פנימי חריף בינם לבין עצמם. זה לא רק, כן, ההתנגשות בין ציוויליזציות, כפי שהגדירו את זה כמה מומחים בינלאומיים, ויש התנגשות בין ציוויליזציות, ללא ספק, והתנגשות בתוך הציוויליזציה שלהם, בין תקראו לזה המתונים והקיצונים. כשהמתונים הם אלה שמאמינים שניתן להגיע אל האושר בעולם הזה, הם אלה שהציתו את המהפכה בכיכר תחריר במצרים. ואני מכיר רבים מהם באזור, רק הם חסרים את הכוח הפוליטי. מול אלה שמאמינים שאת האושר, ואלף, הפינס, ניתן להשיג אך ורק בעולם הבא, והדרך לאושר היא דרך ג'יהאד ואיסטישהאד, מלחמת מצווה ולהיות קדוש, שהיד, כן, מתאבד, מתפוצץ, למות במלחמת המצווה. זה מאבק שלא הוכרע, הוא עוד לפנינו. כרגע ידו של האסלאם הפוליטי, הג'יהאדיסטי, הקיצוני, ללא ספק על העליונה. הם מנצחים בבחירות בתוניסיה, במצרים, והיד עוד נטויה. והדוגמה החריפה ביותר לחוסר דמוקרטיזציה על ידי בחירות זה החמאס. כן, הם שיחקו את המשחק של הבחירות, ניצחו בבחירות, מיד לאחר מכן חיסלו את האופוזיציה, את הפתח, בנשק, בכוח, לפעמים זרקו אותם מהקומה ה-18 של בניינים, וחיסלו אותם. והמשטר הזה, אי אפשר להגיד עליו שהוא דמוקרטי. והסכנה הגדולה בדמוקרטיזציה על ידי בחירות, כשהאסלאם מנצח, זה, איך אומרים, זה דמוקרטיה של אדם אחד, כל אחד, פעם אחת. אין הזדמנות שנייה. כמו שבאיראן כרגע, עד שלא תהיה הפיכה, לא תהיה הזדמנות שנייה. לרפורמיסטים אין סיכוי בכלל להתמודד לפרלמנט. זה קוראים לזה דמוקרטיה, כי יש בחירות. ואז זה מאוד חריף. מה גם שהמשטר הזה מדכא מיעוטים, תראו את הנוצרים שם. היו 3,500 כשהתנתקנו, היום זה סביב 1,000. אותנו מאשימים באפרטהייד, אבל הקהילה הנוצרית היחידה שגדלה במזרח התיכון, זה הקהילה הנוצרית הערבית אצלנו. וזה נכון לגבי ההתנהלות של האנשים, מה מותר, מה אסור. הם רוצים להנחיל את השריעה. והם עושים את זה בכוח, ולא מאפשרים כל דעה אחרת. ולכן העניין הזה של דמוקרטיזציה על ידי בחירות, שנובע מטעויות תפיסתיות מערביות, זה זרע הכישלון הבא. ולכן האי-יציבות מובטחת במזרח התיכון לתקופה ארוכה. מבחינה זאת, רצועת עזה מעבר לעניין החוסר דמוקרטיזציה, שזה עניין שלהם, לא מתערבים בזה, אפרופו גם דיבורים, נמוטט אותם, לא נמוטט אותם, אני אומר, ירצו, יתמוטטו, לא ירצו, לא יתמוטטו. אנחנו לא נמליך מלאכים ולא נפיל מסתרים. אבל כשזה נוגע לאינטרסים שלנו, אנחנו נדע להרתיע אותם. וזה מה שבעצם מתנהל בימים האחרונים. הייתה הסלמה מרצועת עזה, זיהינו אותה כבר ביוני, כשבעוד שהחמאס במשך תקופה ארוכה, מהעופרת יצוקה ועד יוני, ברוב המכריע של המקרים, למעט מקרים חריגים, לא יזם גלי הסלמה ולא נתן גיבוי לארגונים האחרים ככלל, מיוני לא רק שהוא נתן גיבוי לארגונים האחרים, הוא גם לקח אחריות על מה שנקרא סיבבי הסלמה. יכול להיות שהוא חשב שיש לו גיבוי ממשטר מצרי חדש, משטר של אחים מוסלמים, האזין לרטוריקה, ערבה לאוזנו,
יכול להיות שהוא חשב שאנחנו בתקופה רגישה במדינת ישראל כתוצאה ממערכת הבחירות כאן. לגבינו בטוח שהוא כבר טעה, לגבי המצרים אנחנו מקווים שהם טעו. ומבחינתנו נכנסנו למעשה למצב שבו נאלצנו להקות בהם כדי להפסיק את סיבבי ההסלמה האלה, שנהיו יותר דחופים ועם יותר רעזה, כולל ניסיון לקבוע כללי משחק חדשים, ירי נונטט לשטחנו, ירי רקטות חוזר ונשנה על אזרחינו בסבבים דחופים. ולכן נאלצנו לצאת כדי להגן גם על אזרחינו קודם כל וגם על חיילינו. ובעצם קבענו את מטרת המבצע באופן מאוד ברור. מבחינתנו צריך לחזור השקט לדרום. ובמידה ברצועת עזה תהיה שקטה, גם אנחנו נהיה שקטים. אין בזה חדש מבחינתנו. אנחנו אומרים את זה כבר 4 שנים כממשלה. ושקט זה אומר שלא יורים רקטות מעזה, לא מבצעים פיגועים לאורך הגדר, וגם לא מוצאים פיגועים מעזה בציר החטא, כפי שזה נקרא, דרך סיני, כדי לפגוע באזרחים ליד אילת, 8 הרוגים, או בקבלן בניין לאורך הגדר, או נגד חיילים או אזרחים לאורך גבול ישראל-מצרים. ובמידה ויהיה שקט, אנחנו לא נפעל, אין לנו סיבה לפעול. אבל אם לא יהיה שקט, כולל תכנון פיגועים מתוך רצועת עזה, אנחנו נפעל לסכל אותם. לא תהיה ברירה. ולכן העניין הזה של שקט מורת שקט, הוא מהות החתירה שלנו להפסקת אש בעת הזאת. והיה ונשיג את זה, כבר מדברים על השעות הקרובות, אחרי המכות הקשות שהם חטפו, למעלה מ-1,400 מטרות הותקפו שם. בסדר. לא נשיג את זה, נצטרך להרחיב את הפעולה, כולל לפעולה הקרקעית. ובמצב כזה, אנחנו בהחלט מצפים שמשטר מהסוג הזה, כמו משטר החמאס, שהוא ללא ספק ממשלת טרור, לא יקבל תמיכה של מדינות, גם לא מרוסיה. אנחנו מצפים לתמיכת מדינות כמו רוסיה, שכאשר אנחנו יוצאים להגן על עצמנו, כמו במבצע עמוד ענן, נקבל גיבוי גם במועצת הביטחון. מי שעושה הבחנה בין טרור לטרור, סופו להינזק. כי טרור הוא טרור הוא טרור. רק שיתוף פעולה בין מדינות העולם הנאור יביא להדברת הטרור בעולם, והוא אתגר של כולנו. אני חושב שאחרי 22 שנה של יחסים דיפלומטיים, ולאור השינויים המתחוללים במזרח התיכון ובעולם, יש חשיבות עצומה ליום העיון הזה. לכן טרחתי גם אחרי לילה ארוך להגיע הנה הבוקר. ואני חושב שנושא יחסי רוסיה-ישראל נושא מאוד חשוב. העובדה שהנשיא פוטין החליט לערוך את ביקורו הרשמי הראשון בחול לאחר היבחרו במדינתנו, מצביעה על עליית האינטרסים המשותפים בין המדינות, וכך גם לגבי ביקורו של נשיא מדינתנו פרס לאחרונה במוסקבה. ואני מקווה שביום הזה תדונו באינטרסים המשותפים, והם רבים, תוך החלפת הערכות ודעות מנקודות המבט השונות, נקודת המבט ממוסקבה ונקודת המבט מירושלים, בלי לטאטא את המחלוקות מתחת לשטיח. אני מברך את שני המכונים על היוזמה החשובה ואת המכון למחקרי ביטחון לאומי על האירוח של הכנס, ואני מאחל לכם יום עיון פורה למען עתיד טוב יותר למדינותינו, רוסיה וישראל. תודה.